היום אנחנו מקיימים זכור ימות עולם בינו שנו דור ודור. אנחנו היום חוזרים אל אדם הראשון. אדם הראשון בזין כיסלב התחיל 8 ימי צום. עד חנוכה. וחנוכה עשה 8 ימי חג. הגמרא מספרת לנו במסכת עבודה זרה כך. כשאדם הראשון ראה שהיום הולך ומתקטן, הוא היה בטוח שזה סוף ההיסטוריה שלו, שהעולם נגמר וזהו זה. אז ישב 8 ימים, זה תענית, כשראה שהיום הולך וחוזר וגדל, עשה חג 8 ימים. בשנה אחרת קבע את שניהם לחג, 16 יום חג, והגויים לקחו את זה, עשו את זה עבוד אזור, וזה הקריסמס, הגמרא אומרת קריסמס בקלנדר וכל זה. וכזה יש חנוכה כדי לתקן את זה, אבל זה לא רק חנוכה. זה לא רק חנוכה, שם מתחיל ההיסטוריה. היסטוריה זה 8 ימים, תמיד זה 8 ימים, מה זה 8 ימים? לכן זה הקושייה של בית יוסף, למה 8 ימים חנוכה? הרי הנס היה 7 ימים, על מה אנחנו אומרים בשירה? ימי בני בינה, ימי 8 קבעו שמירה, למה צריך להיות בני בינה? הרי אם הנס היה 8 ימים זה פשיטה, אלא באמת הנס לא היה 8 ימים, אלא להם, אומר המהר"ל, אני אקריא לך את המהר"ל. המהר"ל מסביר מה זה 8 ימים, מה זה נושא של 8 ימים. מה פרשת השבוע אומרת לך, אתה יודע? קראת את פרשת השבוע? היום? כן. בטח. כתוב שם 8 מלכי אדום. אלה המלכים אשר מלכו לפני מלך ישראל. אתה מכיר את הנושא? לא. בקבלה כתוב שפה כתוב כל סוד ההיסטוריה. השתלשלות מהקדוש ברוך הוא עד העולם הארצי, זה שם כתוב. אני לא יודע, לצערי הרב בקבלה, אני לא יודע, אבל אני יודע ששם כתוב. זה נקרא 8 מלכים קדמויים. בכתורת הקבלה אומרת, שעוד פעם 8. תזכור, וכינור של אחרית הימים, של 8 נימים, עוד הפעם 8. אקריא לך קטע קטן מהמהר"ל, מה זה 8. המהר"ל מדבר על 8, אז צריך לשים לב לנקודה הזאת של 8. מביא ראיה, התורה מתי ניתנה? אחרי 7 שבועות, זה הגיע ל8, נכון? עכשיו, טוב. לכך העירו בו 8 ימים, כי קודש הקודשים הוא אחר 7, וזהו השמיני, וכן המילה ביום השמיני, מפני שכל דבר שהוא קדוש הוא נבדל מן הטבע, שהוא גשמית חומרית, ולכן קודש הקודשים שהוא נבדל לגמרי, הוא גם כן אחרי הטבע. ודבר זה רמוז חכמים במדרש, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, בזכות המילה. שנאמר בזאת בריתי אשר תשמרו, נכנס אהרון אל הקודש, וביור זה, כי לא היה ראוי בן אדם חומרי לקנוס אל מקום שהוא קדוש, שקודש הקודשים נבדל מגשמי החומרים, לא שיש באדם המילה, שהוא על הטבע גם כן. בזכות זה נכנס לקודש הקודשים, שהוא קודש נבדל מן הטבע. לפיכך, בקודש הקודשים היה אהרון והתורה, שהיא שכלית בלתי גשמית. התורה ניתנה גם כן אחר הזין, שהרי שתיב 7 שבועות יש פה לך, ואחר 7 שבועות ביום 50 בני התורה. כן מזמור אשרי תמים ודרך. הנוסד על התורה הולך בתמני אפה, כמו שביארנו למעלה. בהיכל עצמו ים נורא 7 נרות, אבל קודש הקודשים הוא היה התורה, ואהרון שהוא האור עצמו, לפיכך נקרא אהרון מלשון אור, שהתורה כנגד אור, כנגד יוון, שבו להכשיך את אור התורה, כאמור, וזה נעשה נס, זה רק 5-8 ימים. ולא רק זה. העולם, לפני שהעולם נבנה, אתה זוכר מה שאנחנו תמיד מדגישים. מה היה? לפני שהעולם נברא. ומתי העולם נברא? בחפי אלול. כן. מה היה קודם? 8 ימים של בורא עולמות ומחריבן. מלחמת העולם השנייה התחילה בזין אלול, זה יום הראשון, והסתיימה בחף ד'. בתשרי. לא. לא. בחף ד' אלול, יום לפני החפי. קניית יפן היה בחף ד' אלול בדיוק. היטלר נפל לפני כן. כן, אבל יפן יהודים שיפטו לחמה. פרל הבא מתי היה? הפרל הבא היה ביוזיין כיסלב, חכה רגע. פרל הבא היה ביוזיין כיסלב? בטח, היום, היום. פרל הבא היה ביוזיין כיסלב? בדיוק, יחד עם המדינה. באותו יום שהכריזו את המדינה. באותו יום, אבל לא באותו שנה. לא באותו שנה, אבל באותו יום. סאדאת הגיע במוצא שבס וישלח. באום החלטה היה מוצא שבס וישלח. אז היום אנחנו מוצאי שבת וישלח. נכון, בדיוק. והסלט הגיע מוצאי שבת וישלח. בדיוק. וגם באום היה מוצאי שבת וישלח. פרל הבא, אני לא הסתכלתי איזה יום בשבוע, זה היה צריך לבוא להסתכל, אולי זה גם היה מוצאי שבת וישלח. אולי זה... זה יזיין כיסלב, זה אני יודע. יזיין כיסלב? כן, אני בדקתי. ב-1900? 1902.
1942. 42, נבחלתי. 1942. יודן כיסלב, 1941 היה. 41? 41. 75 שנה בדיוק היום. יודזיין כיסלב? תפשין בית. תפשין בית, יודזיין כיסלב. תפשין בית. איזה יום בשבוע, זה יהיה מעניין באמת לראות. 1941. 1941. דצמבר 7. דצמבר 7. דצמבר... חשוב מאוד לדעת את זה. 1941. נדמה לי זה דצמבר 7 היה. מה? אני לא תזה היה דצמבר 7, אבל אני בדקתי בלוח העברי, זה היה איך יזיין כיסלב. רגע, תהיתי פה בלחיצה. 1941, דצמבר. 7 בדצמבר, יוזיין כיסלב. כיסלב, יום ראשון. נו, זה בדיוק. זה שבס. זה שבס. אתה רוצה בדיוק. יוזיין כיסלב מוצאי שבס? בדיוק. מה? מה אפילה לרעיל? יש התברבורת שהשם יתברך מפזר את העולם. למה? והיה בקיש עם הכל עד עלות השחר. וזה היה פרל הבא, היה בשבת? אבל היה מוצאי שבת. מוצאי שבת? ביום ראשון בבוקר, ביום ראשון בבוקר, בשבע בבוקר זה היה. יום ראשון בבוקר, בשבע בבוקר זה היה. פרל הבא. שמה. שמה, כן. פה זה היה כצהריים. לא יודע, מהווי את השעון של הווי אני לא מכיר. אתה רוצה לעשות הבדל של הווי? לשאול לי כמה הפרש בין ישראל להווי? אני לא יודע אם אז היה מלחמה, אם עשו שעתיים... אני לא יודע. הבדל. לא יודע. לא, לא היה מלחמה, המלחמה התחילה שם. לא היה מלחמה. היה היטלר. כן, אבל זה לא היה נגיע לאמריקה בכלל. אני אסביר. 41 והיטלר היה, כבר התחילה מלחמה. המלחמה הייתה בעיצומה, אבל אמריקה הייתה מהצד, לא רצה להיכנס למלחמה בכלל. נכון. הקדוש ברוך הוא הניש אותה, אימפריה הארורה, ואז היא נכנסה למלחמה, וצ'רצ'יל פתח בקבוק שמפניה. כשהוא שמע, זה אמר, עכשיו המלחמה מבצעת. היה חכם צ'רצ'יל. ודאי היה חכם, היה. אבל אמריקה לא הייתה את אמריקה הגדולה. הייתה חצי גדולה, כי מלחמת העולם הראשונה עשתה אותה חצי גדולה. מלחמת העולם השנייה עשתה אותה גדולה. ענקית עשתה אותה. מלחמת העולם השנייה עשתה אותה גדולה. למה? כי במלחמה הראשונה קיבלנו את המנדט, במלחמה השנייה קיבלנו את המדינה. לכן אמריקה הייתה חזקה. המטוס אביר, אדיר, אתה יודע מה זה? לא. חמקן קוראים לזה מטוס. חמקן, כן חמקן. השם העברי של זה. זה אדיר, אפילו לא אדיר, כן. למה? למה אדיר? לא. המציאו שם כזה משגיליים. לא, תחכה רגע. אתה יודע שמטוס הזה, יש בזה חלקים גדולים של ישראל? המון, המון חלקים גדולים, כן. אתה לא רואה שזה שותפות עשיו ויעקב? מה אומר עשיו בפרשת השבוע? בוא נלך יחד. אומר יעקב עוד לא הזמן, בוא אתה משאיר נלך יחד. זה לא מסמל לך את זה? הכסדה זה ישראלית, הכנפיים עושים בלוד. בלוד? כן. הכנפיים עושים בלוד? בלוד. לא, חייבתי שם... לא, גם את הכנפיים עושים בלוד. הכנפיים עושים בלוד ושייכים לאמריקה, אבל אין בזל לישראל. מאיפה יעשו כנפיים? זה חומרים מיוחדים שאין לישראל. אני לא יודע, זה מה שקראתי. אמריקה, אני לא יודע לעשות כנפיים? הקדוש ברוך הוא, העולם מחכה לראות איזה פטנטים ישראל תכניס במטוס. עכשיו תשמע. הגמרא אומרת מסכת מגילה, בביצה, סליחה, בביצה. הרויצה שנכסיו התקיימו, מה כתוב? הרויצה שנכסיו התקיימו... איתה בהם אדר, שנאמר אדיר במרום השם. אהבתי את זה. הרוצה שנכסיו את זה, עץ אדר. עץ אדר, ולמה? כי כתוב אדיר במרום השם. לא אדיר במרום מטוס, אלא אדיר במרום השם. למה?
כתוב בשלמה כשהרפל... אז הם היו שייכים ישראל. רגע, רגע, תשמע טוב, מה שכתוב עוד. וואי, רגע. איזה חידושים, איך אתה חושב? איך אף אדם בעולם לא יכול לחשוב כמוך? תראה מה שכתוב עוד, תראה את המשך. אתה חייב לכתוב את זה. תשמע עוד מה שקרה. כן. חיכו לו 4,000 איש למטוס שהגיע. בקושי הגיעו 200. לא הגיע, המטוס הלכו. למה? שהמטוס איחר. למה? כתוב, השם אמר, שלמה אומר, השם אמר לשכון בערפל. לישון בערפל? כן. היה ערפל, המטוס להגיע. נכון. אמר לישון. לשכון. אה, לשכון בערפל. אמר קדוש ברוך הוא, אני אדיר במרום השם, לא המטוס. אדיר במרום השם. איך? השם אמר לשכון בערפל, ערפל עיכב את המטוס. ערפל עיכב את המטוס. אבל לפחות עשו את זה ביום שני ולא ביום שלישי. לא חשוב, אבל אתה לא מבין איך שזה מסתדר כאן. השם אמר לשכון בערפל, אז לכן היה ערפל. אדיר במרום השם ולא המטוס. אבל מצד שני זה מדהים שחלק ניכר במטוס ישראלי. לא ניכר, חלקים עשויים בישראל. הכנפיים זה לא יפה, זה לא יכול להיות בישראל. אבל בסדר, אבל אני לא יודע מה ישראל עושה בכנפיים, הרי ברזל אין לי ישראל מחסמים. אני לא יודע, זה לא משנה, ישראל מייבא את ברזל, לא משנה, אבל זה לא ברזל, זה בכלל חומר אחר לגמרי, מי אומר שזה ברזל, לא איזה חומרים אחרים לחלוטין. מסודר לך? מסודר לי יפה, מביא על הרעיין. יש אמת בעולם, התורה, התורה אמת ואלוקים אמת. עכשיו תבין שכל מה שאנחנו עושים פה זה חשבון של היסטוריה. אדם הראשון חטא והביא לעולם את עשיו והנצרות. אתה זוכר שהבאתי את הזוהר שהעגל היה שור וחמור? כן, בטח. סעדת בא במוצאי שבת וישלח, האום היה במוצאי שבת וישלח. פרלאור היה ביום ראשון, זה מוצא שאבא של וישלח, הכל וישלח, למה? המאבק של איסוב היה שרה של איסוב עד עלות השחר. האום לא עובד ביום ראשון. עובד בשבת. היה בשבת. היה בשבת? היה בשבת ונגמר מוצאי שבת. ב-12 בלילה דפקו בדלת אצלנו, קומו, קמה מדינת ישראל, אז ב-12 בלילה הודיע הרדיו את ההחלטה. אהה. אתה לא זוכר את זה, אתה היית קטן, אני זוכר את זה. אני לא זוכר את זה, לא. אני זוכר את זה. הייתי בן 3, לא זוכר. לא, אני זוכר. אבא שלי אמר לי שכולם יצאו לכיכר ציון לרקוד. לא כיכר ציון, לכיכר השבת. כיכר השבת גם? בוודאי, אני הייתי שם, אני גרתי שם. גם בכיכר השבת? אז עוד לא היה נקרא כיכר השבת. לא נקרא בראש שלו, אחר כך היה מלחמת שבת. טוב, זה סיפור אחר. כן, אחרי היה מלחמת שבת ענקיות. כן. אני זוכר מתי קראו לזה, שאני הייתי בן 10, 11... כן, אז אתה יכול להיות שכבר ראית את זה. אז תשמע, איך זה הולך. האדם הראשון התחיל, היום. התחיל את התענית שלו, ולכן בא קריסמס לעולם. כתוב בגמרא מפורש, קריסמס וקלנדר, הכל בא מגלל, לכן בחנוכה לתקן. עכשיו תסתכל טוב מה שקורה. אלנבי בא לירושלים לכבוש את ירושלים. הוא רוצה לרבוש אותו מתי? בקריסמס, ב-25 לדצמבר. ככה מתכונן לכבוש את ירושלים. נכון, מתנה לזה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? בחנוכה. חנוכה. אבל השנה חנוכה מכירים את אותו דבר. מה? אותו יום. כן, השנה 25 לדצמבר חנוכה. כי השנה אולי זה התבטל לגמרי, קריסמס. התבטל? כן. איך קריסמס התבטל השנה? אני מקווה ככה, זה חנוכה, בשביל זה מה חנוכה לעולם, לבטל את זה. לבטל את קריסמס? בטח. הרי פינק פארקר, קודם כל היה חנוכה, אחרי זה היה קריסמס. לא, לא נכון, קריסמס היה קודם. מה? תראה את הגמרא בעובד אזורי. מה? חנוכה היה בזמן החשמונאים, בית המקדש שמן. תסתכל על מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת שקריסמס זה המשך של עבוד אזורי שהיה חג לפני בחירות, שמזמן מזמן אדם הראשון הקריא. עוד לא נולד ישו. תקרא את הגמרא. אני לא יודע לקרוא את הגמרא. ישו נולד 70 שנה לפני כן. הנוצרים המשיכו את החג האלילי שהיה. קריסמס היה חג רומאי אלילי והם המשיכו את זה. תקרא את הגמרא. זה השם ישו, לא, ליום הולדת שלו. זה שטויות, כמו שהאיסלאם לקח את עבוד אזורי לבנה ועשה מזה סמל של האיסלאם. אתה זוכר מה שהסברתי, מה זה מיותה לבונה? כן. מה זה מיותה לבונה?
זה הסמל של האסלאם, הלבנה. זה הלבנה שדובי צריכה לתקן את זה. רגע, משהו פה לא הגיוני. קריסמס... תיקח את הגמרא, מה אתה רוצה ממני? הגמרא בכלל אומרת שישו חי בזמן... לא משנה. למאה שישים שנה לפני. הגמרא אומרת לא ישו, הגמרא אומרת שזה היה קרח רק של אבוידזור בזמן אדם הראשון. והנוצרים המשיכו את זה בשם הישו האיש. ככה זה? כן, תסתכל את הגמרא. באבוידזור? כן. אין את דף. חטא, גם חטא, שמע. גם חטא, שמע. איך הסתכלתי בלוח, וזה יצא יום ראשון? פרל הרבה? כן. הכל, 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 הכל יום ראשון דווקא? כן. מוצאי שבת, יום ראשון? כן. פרשת וישלח. כן. זהו, עלות השחר. שם התחילה גאולה. אלמלא פרל הרבה לא היה, אז הנאצים היו כובשים את כל העולם. חכה רגע, לא גמרנו. האסלאם הפסיד את ירושלים בערב חנוכה. מה היה בערב חנוכה בזמן הבית? הנחת אבן הפינה לבית המקדש היה בערב חנוכה. הראשון או השני? השני. אז הם עלו מבבל? אז כזה, כנראה קיבלו רישיון לבנות את המקדש. אז ישראל הייתה שייכת לכורש. לפרסים, כורש כבר לא היה חי אז. 18 שנה זה ביטלו את עבודת בית המקדש, ואחרי 18 שנה קיבלו רישיון, זה היה בערב חנוכה. אבל לא היה קורש, היה דיימש. היה דיימש השני, כן. זה לא הבן של אסתר. הבן של אסתר, זה כך חושב. תלוי, לפי הזוהר, לכאורה זה הבן של אסתר. הבן של אסתר, כן? לכאורה. זה מסדר לך, חגי, מתי הממשלה של השמאל נפלה? הבית כיסלב, רבין עם המטוסים. זה היה אז ה... ערב שבס. ערב שבס היה. ערב שבס ויש לך כנראה. כן. ערב שבס ויש לך כנראה. יכולים עוד להיות, זה אותו זמן. או בישב. או זה יותר בישב. ערב שבס וישב. הבית זה כבר בישב. אתה קודם את כל זה? אתה חייבים לכתוב את זה. חלק מזה כתוב. הרוב כתוב פה בחוברת הזאת. יש לך איזה ירוקה. גם הקראת הבול בזוד היהודים בארץ. עכשיו יש לי איזה. יש לך איזה, תקרא איזה. שם יש רוב הדברים. נס הקראת האומות בזכות היהודים בארץ. זה נס אתה קורא לזה. בוודאי שזה נס. שם אני כתבתי כמה דברים קרה. רוזוולד היה צריך ללכת הביתה כדי שהכל יסתדר. מי? רוזוולד. רוזוולד. הלך הביתה. הוא נפטר. כן, למה? הוא לא הלך הביתה, הוא נפטר. הלך הביתה. זה לא הלך הביתה. הוא לא עזב, הוא לא התפטר. לקחו אותו הביתה. למה? השם בא לקח אותו. למה? כדי שטרומן יהיה. טרומן היה הפוך מרוזו. רוזו היה אנטישמי גדול. אנטישמי גדול. באמת? כן. אבל הוא עשה טוב באמריקה. FDR, רוזוולד. אבל ליהודים היה רע מאוד. כן? כן. הוא לא הרשה להפציץ את המסילות הברזל לשואה. היה נכון. היה ראש המרושה. אני בוא לקח אותו כדי שטרומן יבוא, ואימא של טרומן צעקה עליו. אבל ביום שכמעט טרומן לא נצח, בכל העיתונים מישהו אחר נצח. נכון, בגלל שקדוש ברוך רצה שאני ראה שהוא מתערב בעניין. הוא יישם את טרומן. העיתונים כולם פסקו. ויש עוד 8-1 של החטא של החמור, אם אתה זוכר. החטא של החמור? כן. חמור זה חטא מהם בעבריש, נכון? כן. חטא חסר בדמוקרטים, יש ארבע, זה חמור, יש רק 3. נכון, כן. למה? דמוקרטיה. למה? אין דחומוקרטיה. למה? כי הם בסוף ההיסטוריה נגדנו. אם קלינטון הייתה מרצחת, אוי ואבוי היה. באמת? אובמה וקלינטון היו הורסים את המדינה. לאט לאט. הדמוקרטים, אין להם תחת. אני חושב שזה ישועת השם ענקית, שהוא הביא להיות שגריר בישראל אדם חרדי, לא דתי. אדם חרדי אומרים. נו, גם שפירו יהודי דתי. מי? שפירו גם יהודי דתי. רפורמי. אה? רפורמי. למד בישיבה. רפורמי! רפורמי? כן.
שפירו כתוב, הוא היה יהודי רפורמי. הוא נהיה רפורמי. הוא נהיה אולי רפורמי, כי הוא למד בישיבת ויהו. איפה? אצל ויהו למד. ויהו? ויהו. אה, ויהו. נהיה רפורמי. היה כתוב בעיתון שאתמול ששפירו היה יהודי רפורמי, ופרידמן יהודי דתי, חרדי. זה חשוב מאוד לשים לב לדברים האלה, כי גם... אבל אומרים שבכל אופן את השגרירות הוא לא יעביר לירושלים, בגלל שאם הוא יעביר לירושלים, כל השגרירות בעולם יהיו תחת נזק של הערבים. הערבים יאיימו לפוצץ את כל השגרירויות. לא, לא יודע אם הוא מפחד. מה? לא יודע אם טראמפ מפחד. מי מפחד? טראמפ לא יודע אם מפחד. טראמפ ילמד את הערבים דרך. כן, הוא לא יפחד? לא יודע, יכול להיות שילמד אותם קצת דרך ארץ. אי אפשר לדעת. טראמפ הוא נראה נורמלי מאוד, יותר מדי נורמלי. אתה רואה שהבורסה עולה באמריקה, הדולר עולה? מה זה עולה? מה זה עולה? הדולר עולה, חגיגה שמה. אתה זוכר מה שאמרו, אימו שיש קריסה מוחלטת של הכלכלה האמריקאית, והפוך בדיוק. בהפוך נהיה, נהיה הפוך, הדולר נהיה חזק, והריבית באמריקה עולה. ויש פרנסה לכולם, והוא כבר עכשיו, עוד לא פרזידנט, הוא כבר מכריח מפעלים להישאר באמריקה, ולא לעבור למקסיקו. כן? כן. נו, זהו, הוא נורמלי. מאוד מאוד נורמלי. ככה הוא צריך לעשות ראש ממשלה של עם שלו. נכון. לכן אני לא חושב שהוא יפחד מערבים. אולי יפחד מהם. אני חושב שאולי דווקא רוצה להראות להם שהוא בעל הבית של העולם והוא לא מפחד מאף אחד. יכול להיות שזה יהיה דווקא אתגר בשבילו, כן. להראות לעולם שאני מצפצף על כולם. אמריקה היא הבוס של העולם, שלא יהיה בבריאות הבא. נראה, הכל ביד השם. מה בילה לרעיה? מה בילה לרעיה? טוב, בוא נגמור את השמונה ימים. כן. זה נפלא מועד שאתה אומר שאני אתחיל את היום הזה. זה איזה יסלה. כמו שהקדוש ברוך עשה את י"ז אלול, אחותה למלחמת העולם השנייה, ששם היה הכנה לארץ ישראל. כן. אז זאת אומרת שאני אתחיל את זה עם כיסלה. השמונה ימים של צום, עד חנוכה, זה שמונה ימים בדיוק. זה נפלא. עכשיו בוא תראה כמה את גודל הניסים. עוזבד הלך, טרומן בא. לכן זה עוד לא היה פשוט, כי אנגליה מאוד לא רצתה את המדינה. היא לחצה על אמריקה, ואמריקה הייתה איתה. כן. מה קורה באום? הוא נועם שלושת רבעי שעה, למה אסור לתת את ארץ ישראל ליהודים. וטרומן שולח לו מברק, ולכן הוא מסיים, ולכן אנחנו מצביעים בעד. כדי שנראה את הנס. אחר כך בבחירות גם אותו דבר, שנראה את הנשק, הקדוש ברוך הוא מנהל את העניינים, לכן הוא שם את רומן, ולא לקח את רוזבלד, כדי שאנחנו נקבל את ארץ ישראל. עכשיו בוא נראה לך, בוא נקרא, אקריא לך כמה דברים. יש את כל, תסתכל טוב. יש לנו יש כמה מאמרים נהדרים. רבי יוסי בן קיסמא נתן להם סימן מתי יבוא המשיח. הוא אמר כשהשער הזה ייפול, יבנו אותו. זה ברומא, עמד על ידי כבר. אתה זוכר את זה? כן. כשהכריזו את המדינה, מה עשתה הקהילה היהודית? הלכה לשער טיטוס. אבל יש שתי שערים. לא, שער אחד באמת, נפל. אבל היו שתי שערים. היו שתי שערים, כמו שהגמרא אומר. היו שני שערים. אחד, לשער הזה הם באו ואמרו לו, אנחנו הולכים הביתה. כן. הורידו את המנורה. והשער טיטוס שם את זה על המדינה, שם על המדינה עכשיו. כן. זה לא נקרא שזה יפה על השער טיטוס? לא, זה לא מדהים, אומרים לטיטוס, אתה נשארת בביתה, אנחנו הולכים הביתה. כן. הרעיון, זה לא נקרא שנפל? נפל, נפל. זה היה שער ניצחון. כן. אם אתה עובר דרך שער ניצחון הביתה, הפוך, זה נקרא נפל. במיוחד שהסמל העיקרי זה המנורה, הפך להיות הסמל של מדינת ישראל. הסמל של המנורה שלנו זה מנורת טיטוס, אתה רוצה לסגור? כן. לקחנו הביתה כאילו את המנורה. אתה לא רואה את זה? ומה? יש לזה גם קשר לחנוכה. יש לך את הדעת זהות שלך? כן. תוציא אותה. איי, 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 תת את זיסה.
that this and everything will help him. All right, בוא נראה את הדלתות שלי. המנורה היא... מה זה? המנורה זה טיטוס. את זית. זה טיטוס. מי זה? זה אני. לא דובר לך בכלל. למה לא? למה דובר לך? למה לא? זה... כבר אתה יותר לבן משאתה במציאות. כן, אולי התמונה פה. כלל לא דומה לך. לא דומה לי? לא, כלל לא, כלל לא. אולי החלפתי משקפיים? לא יודע. כן. מה זה? זה לא עץ, זה עלי זית. עלי זית, זה מהפטרה. מהפטרה? של חנוכה. של חנוכה? בדיוק. כתוב שם שני עצי זית. אבל זה לא עץ זית, זה עלי זית. זה מה שאני אומר, בינתיים העץ קרות. אנחנו צריכים לחבר אותו. העץ קרות. עוד מטר נשים, עוד כמה דקות. כן, כמה דקות, כן. זה מסודר לך עכשיו? ברור. איפה תחיל להיות בהנוף? כצללון בסוף. כצללון בעוד בוגן, בסוף. כן, עם השפר. עם השפר, שם זה. אז שם אני בלי תחיל להיות מול. טוב. נפלא? נפלא מאוד. נפלא מאוד מאוד מאוד. מה בלה לרעיין? עיקר השמונה. שמונה מלכים בדיוק בפרשה הזאת. כן. זה שמונה ימים של אדם הראשון, ידיים כיסלב, הכל ידיים כיסלב. לא, אצלך היה טלפון. לא, אני לא ראה טלפון. מה, מצלצל משהו? לא, לא, לא יודע, אני לא ראיתי טלפון. ימי חנוכה. זה ישן. זה ישן. סתום יש לך. יש לי, ויש לי, ומסתום. סתום. אז... בסדר. אז שמונה ושמונה, והכל קרה, מה קרה? אבל אתה לא אומר למה זה קרה הכל, מה קרה? מה הזכות של וישב וישלח? ואמרתי לך, עוד אמרו שאני התחיל את התיקון. עצם. זה... אמרתי לך, כמה התחילה כל ההיסטוריה, אצל עוד אמרו שם. שמה התחילה, באותו לילה התחילה ההיסטוריה. זה לא הבנתי, זה לא קישרתי ביניהם. עכשיו הבנת? מה? עכשיו הבנתי. אמרתי, כל ההיסטוריה התחילה אצל עוד אמרו ראשון. לכל עוד אמרו ראשון. דבר נפלא מאוד. לכן אחרי את הימים, התחיל באותו יום. קרפר על ארבע התחיל, אחר כך המדינה, ואחר כך סדאת, שלום עם מצרים, חנוכה, אבן הפינה של בית שני, הכל עורר שם, דרך אדום ראשון. אדום ראשון התחיל שם את התיקון. נפלא? נפלא. זה, נראה לי שזה המיטה של תויר אפילו. זה המיטה של תויר, זה פשוט נפלא. זה לא עבדה שתראה, זה תואר עצמו, זה לא גימטריות. למדתי בפרקי אובס של שום, שפרפרות וגימטריות זה לא תורה. זה פרקי אובס אומר. פרפרות לחומה זה לא כתוב שזה לא תורה. זה כתוב, הם לא עיקר תואר. זה לא עיקר תואר, אבל זה תואר. אבל זה לא עיקר תורה. לא משנה, אבל זה תורה, לא חשוב. טוב, זה לא הנושא שלנו עכשיו, אנחנו גמרנו את הנושא הזה של... עכשיו הולכים להרנוף לדבר על זה, אני הולך כעת להסביר את זה, שם. אתה מדבר שם עכשיו? כן. כן? כן, יכול לבוא אחר כך, תכנס אולי...